בוקר טוב כנסת, יום שלישי, אנחנו עם כותרות משדר הבוקר שלנו. עימות חריף בין ראש הממשלה נתניהו לבין מדינות אירופה בעקבות הודעתה של שרת החוץ היוצאת של האיחוד האירופי כי אין בכוונת המדינות להגיב בסנקציות נגד איראן. מדינות החברות באיחוד לא רואות במהלכי האחרונים של איראן הפרות משמעותיות של הסכם הגרעין, אמרה פדריקה מוגריני. ראש הממשלה בנימין נתניהו מיהר להגיב ותקף בחריפות את דבריה של מוגריני. התגובה של האיחוד האירופי להפרות האיראניות מזכירה לי את הפייסנות האירופית של שנות ה-30, כך נתניהו. בחירות 2019, ראש הממשלה ויו"ר הליכוד נפגש אתמול עם 25 נציגים של המגזר הרוסי במטה השטח של הליכוד. לטענת הליכוד מדובר בפעילים שעבדו בעבר עם ישראל ביתנו והחליטו להעביר את תמיכתם לליכוד. ישראל ביתנו טענו בתגובה כי מדובר בפעילים שעזבו את המפלגה לפני חודשים ואף שנים. ובשמאל התקרבות בין מרץ למפלגת העבודה. שתי המפלגות הזמינו סקרים ולפיהם איחוד ביניהן מגדיל את מספר המנדטים שלהן יחד. סערת טיפולי האמרה של שר החינוך רפי פרץ, שימו לב, גרמה לתקרית דיפלומטית בין ישראל ללוקסמבורג. ראש ממשלת לוקסמבורג החרים אתמול את אירוע הפרידה משגרירת ישראל היוצאת. הוא הבהיר כי בשל היותו הומו מוצהר, התבטאויותיו של פרץ אינן מאפשרות לו לקחת חלק באירוע רשמי של ישראל. במשרד החוץ סרבו להגיב לתקרית. אנחנו נגיד בוקר טוב לגלעד קריב, מנכ"ל התנועה ליהדות מתקדמת. בוקר טוב. זה תואר קצת שונה ממה שנקרא התנועה הרפורמית. לא, אני שאמרתי לאנשיכם, התנועה הרפורמית. התנועה הרפורמית זה בסדר. מנכ"ל התנועה הרפורמית זה כדרך אגב גם השם הרשמי. כן, כי התנועה ליהדות מתקדמת נשמע ככה פחות מעורר מחלוקת מהתנועה הרפורמית. לא, תעזוב, אנחנו, אולי חברי יש לו בעיה עם התנועה הרפורמית, לרוב הציבור הישראלי לא. אז אנחנו התנועה הרפורמית, גאים בזה, אין עם זה שום בעיה. כן, בוא נגיד בוקר טוב גם לדוב הלברטל. פובליציסט ומשפטן חרדי, זה הגדרה מדויקת? כן, כן, כן. כמעט כמו הגדרה מתונה מידידי התנועה הרפורמית. מה? טוב, אנחנו אבל רוצים לפתוח, לפני שנפתח את הדיון באולפן בהשתתפותכם, חברי הפאנל, אנחנו רוצים להגיד בוקר טוב ליושב ראש יש עתיד, מספר 2 בכחול לבן, חבר הכנסת יאיר לפיד. בוקר טוב, יובל. תראה, אתמול פורסמו תמלילי החקירה של נתניהו בעניין קשריו עם ארנון מילצ'ן, ובין היתר התפרסמה העדות שלך. נתניהו מיהר לצייץ ואמר, גיא פלג חשף היום בטעות עובדה מדהימה, עד המפתח שעליו התבסס תיק 1000 הוא לא אחר מאשר יריבי הפוליטי יאיר לפיד, שפועל בכל דרך כדי להפיל אותי. האם פלג לא שמע על המושג עד בעל עניין שעדותו חסרת ערך? ואני שואל, האם עדותך חסרת ערך? לא יודע, תשאל את המשטרה. עובדתית, זה קודם כל, הציוץ של נתניהו אכן מדהים במובן זה שהיכולת שלו לשקר בלי להניד עפעף. כל העסק הזה פורסם כבר פעמיים בעבר. החלק שלי, אני לא עד מפתח, המפכ"ל המשטרה הסביר שאני לא עד מפתח, היה להם סיפור על איך נתניהו ניסה לעזור למילצ'ן לקדם איזה חוק. הטבות מס של תושב חוזר. לא אני נתתי להם אותו, לא אני הבאתי להם אותו. המשטרה קראה לי לעדות מסייעת, ישבתי שם 45 דקות והלכתי. לפי העיקרון הזה, יריב לוין וזה ואלקין, גם הם שותפים לניסיון להפיל את נתניהו, כי גם הם העידו בתיקים האלה. אני אזרח שומר חוק, משטרת ישראל קראה לי. אגב, הפרקליטות בדקה את החלק שלי, וזה מופיע שם, ואמרה, בדקנו את ההתנהגות של לפיד, לפיד נהג ללא רבב. כן. כי אני נוהג ללא רבב. עכשיו, אני לא מקבל מבן אדם עם 3 כתבי אישום, הרצאות בענייני טוהר מידות. מי שכרגע הולך לבית משפט ועלול לגמור בכלא זה הוא, בעוד שאותי נבדק ואמרו, בוא בן אדם ממש התנהג מדהים. כן, אבל יכול להיות שבא נתניהו ובעצם אומר, תשמעו, העדות של לפיד נגועה, כי הוא פוליטית באמת רוצה להפיל אותי. אני לא יודע מה זה עדות נגועה, לא נגועה. אני הזמינו אותי למשטרה, אז שאלו אותי השאלה על משהו שעבר על השולחן שלי כשהייתי שר אוצר. אמרתי את האמת והלכתי הביתה. אני אומר לך, הייתי שם 45 דקות. איך זה הפך להיות עד מפתח? אני אומר, אנשים שנמצאים במצוקה לפעמים משקרים בתוך תקווה להיחלץ.
כל מה שהוא אומר נבדק, הוכח כשטויות פעם אחר פעם, הוא ממשיך לפמפם איזה שקר, כי זה מה שהוא עושה, כי הוא מבוהל מהרעיון שהוא ילך לכלא. תראה, אתמול נחשפו בכאן, בתאגיד השידור הציבורי, ההסכמים הקואליציוניים, או לפחות הטיוטה שלהם, בין הליכוד למפלגות החרדיות ולמפלגות הימין. בין היתר דובר שם על עבודות בשבת, שיהיו בהתייעצות עם הרבנות הראשית, אבל נתניהו טוען שאין בזה שום פגיעה בסטטוס קוו, ובעצם מדובר בהסכמים רגילים, שגרתיים לכל דבר. אז תראה, אני אסביר למי ששומע אותנו ולא הבין מה נכתב שם. מה שאמרו שם זה שעם מסילת הרכבת, לא יודע, בין בנימינה לנהריה, יש בה, לא יודע, איזו תקלה, וצריך לתקן אותה, כדי שביום ראשון החיילים יוכלו לנסוע ברכבת, ואז רוצים לתקן אותה בשבת, כי זה היום היחיד שאפשר לתקן אותה. מי שיחליט על עבודות בתשתית בסילת הרכבת, זה הרבנות הראשית. מה פתאום? איך הרבנות הראשית קשורה לזה? מי מכניס את הרבנות הראשית לשיקולים האלה? ממתי ממשלת ישראל מבקשת רשות מהרבנות הראשית לעשות עבודות תשתית, לא יודע, באופטיקה? אלה דברים שלא היו קיימים קודם? ברור שלא. מה הקשר של הרבנות הראשית? הרבנות הראשית כפופה למדינת ישראל, לא מדינת ישראל כפופה לרבנות הראשית. הבעיה היא שהם מנסים להפוך את זה ולהפוך את מדינת ישראל החופשית, הליברלית, הדמוקרטית, לכפופה לרבנות הראשית. כשאני מדבר על מדינת הלכה, זה בדיוק מדינת הלכה. כן. כשאתה אומר שבשביל לתקן את הרכבת, או בשביל לתקן עמוד חשמל שנפעל, אנחנו נלך לשאול את הרבנים אם מותר לנו או אסור לנו, זו מדינת הלכה. אני רוצה לעבור ברשותך למה שנקרא ירי בתוך הנגמש. אהוד ברק אמר אתמול, לפיד הוא הגורם העיקרי שכחול לבן לא ניצחו, הוא עטיפה עם נצנצים. נצנצים נשמע לי נחמד. מעבר לזה, אני מאוד אוהב שבמפלגות אחרות מסבירים לכחול לבן מה הם צריכים לעשות. אהוד ברק במצוקה כי התוכנית שלו לא הצליחה לעשות איזה כל מיני ייחודים, אני חושב שהוא תכנן שיקרו דברים אחרת במפלגת העבודה, זה לא ענייני. הבעיה הגדולה עם אהוד ברק זה שהוא לא עובר את אחוז החסימה. ואם הוא לא עובר את אחוז החסימה, הוא יזרוק לפח 100,000 קולות. ו100,000 קולות האלה יכולים להיות ההבדל בין ניצחון להפסד. ואהוד עשה טעות, הוא איש נבון, הוא איש ראוי, הוא עשה טעות. והטעות הוא שהקים מפלגה מיותרת, עכשיו זה לא זמן לתחביבים, צריך לנצח בבחירות. והשאלה אם אתה קורא לו... חשבתי שראוי ללמוד מהימין. לא, אבל... כשיש בחירות, לך תנצח. תעשה כל מה שצריך, תזיז מה שצריך, תשים את האנשים שצריך, לך תנצח. אתה קורא לו לפרוש? אתה קורא לו לפרוש? זה כחול לבן גדולה וחזקה, לא מפלגות תחביב של אנשים שהיה להם משעמם. ואני שואל אותך אם אתה קורא לו לפרוש, או לפחות לא לפגוע בסיכויים שלכם להחליף את השלטון. אני אומר, לא קורא לו לפרוש שיחליט את ההחלטות שלו. אני אומר, הוא לא עובר את אחוז החסימה, זה גורם נזק, המפלגה הזאת גורמת נזק. אין לה באמת מקום במרחב הפוליטי של השמאל. אני בעד האיחוד של העבודה ומרץ, אבל זה החלטה של העבודה ומרץ, לא שלי, לא רוצה להתערב להם. תראה, אהוד ברק טוען שאתם טועים ומטעים, שהסיפור הוא לא המפלגה הגדולה ביותר, אלא גודל הגוש. אתם יכולים להיות המפלגה הגדולה ביותר עד מחר, אבל אין לזה באמת משמעות אם אין רוב בגוש. טוב, הוא מדבר מהפוזיציה. בסוף, הנשיא, אם יהיה, לא יודע, אם הליכוד יהיה לו 33 ולנו יהיה 28, גוש, לא גוש, הוא יזמין את הליכוד ויטיל עליו את הקמת הממשלה. יותר מזה, אביגדור ליברמן אמר ושינה את כל חוקי המשחק. אמר, אני אמליץ על המפלגה הגדולה. עכשיו, אביגדור ליברמן הוא היום לשון המאזניים. ואם הוא אומר שהוא ימליץ על המפלגה הגדולה, זה ליברמן, הוא אכן ימליץ על המפלגה הגדולה, ולפיכך השאלה היחידה שחשובה, או לא היחידה, רצוי שגם הגוש יהיה יותר גדול, אבל השאלה הגדולה הראשונה היא מי תהיה המפלגה הגדולה, זה הניסיון להטעות, שאני אומר שוב, בסוף ברק עשה איזה טעות, ועכשיו מנסה לעשות כל מיני מהלכים ולהגיד כל מיני משפטים כדי שלא ישימו לב שהוא עשה טעות. אתה מאמין אגב שאביגדור ליברמן, אם תהיה המפלגה הגדולה ביותר, באמת ימליץ על בני גנץ להרכיב את הממשלה? אם ננצח, כן. זה מה שהוא אמר. ליברמן עד היום, בטח אתה מסתכל על כל החודשים האחרונים, אם יש מישהו שאתה אומר, אוקיי, הוא הלך עד הסוף עם המילה שלו, זה ליברמן. כן. בוא נעבור ברשותך למה שקורה אצלכם בבית. הצלחת להבין מה יש לבוגי יעלון נגד הרוטציה בינך לבין גנץ? אני לא צריך להתאמץ בשביל להבין. ישבתי עם בוגי ודיברתי איתו כי הוא חבר שלי והוא שותף לדרך שלי. עדיין חברים? ובוגי יצא לתקשורת ואמר בקולו, לא הדלפות, אמר לפיד יהיה ראש ממשלה מצוין
ואנחנו הולכים עם הרוטציה. הרוטציה הצליחה. לא יעזור, הרי מי מדבר נגד הרוטציה? זה הבנתי זה לא רק הימין, זה גם, כן, אבל זה גם בוגי יעלון מתבטא נגד הרוטציה, זה לא רק הימין. אז הנה עכשיו הוא דיבר בעדה, בקולו מול המצלמה, אמר, רוטציה תהיה ולפיד יהיה ראש ממשלה מצוין, כמו שאמר את זה בני וכמו שאמר את זה גבי, ואני מודה לחבריי על הפרגון. אני מלא הערכה לזה. בסוף, 35 מנדטים אזרחי ישראל, שאנחנו חושבים שהם אנשים נבונים, הלכו ושמו פתק. בפתק הזה היה כתוב בני גנץ לראשות ממשלה ויאיר לפיד לראשות ממשלה. והם לא החמיצו לרגע מה כשאני כתוב על הפתק יאיר לפיד לראשות ממשלה. למה? כי בנימין נתניהו ואבי גבאי, שני אנשים שאתה לא חושד בהם שהם רוצים את טובתנו, פמפמו מהבוקר עד הערב לאזרחי מדינת ישראל, תדעו שאם אתם מצביעים כחול לבן, אתם מצביעים ליאיר לפיד לראשות ממשלה. ו35 מנדטים אמרו, נשמע מצוין, והלכו והצביעו, וזה הצליח הצלחה שאף אחד לא שיער את גודלה ועוצמתה. ובפוליטיקה כשמשהו מצליח כדאי להמשיך איתו. טוב, בוא נסיים באמת עם הרב רפי פרץ. אתה קראת לפטר את שר החינוך פרץ, יושב ראש המפלגה שלך בני גנץ נמנע מקריאה כזאת, מדרישה כזאת לפטר אותו. הוויכוח כמובן הוא לגיטימי, השאלה אם לא הגזמתם, נסחפתם קצת עם הדרישות שלכם לפטר את הרב פרץ, כי הרי זה לא באמת תוכנית שלו. בסך הכל איזושהי אמירה שטותית, אבל אמירה שהוא דיבר עליה. אם שר החוץ האנגלי, או שר החינוך האנגלי, היה אומר שצריך לוודא שיהודים יעברו טיפולי המרה לנצרות, אנחנו לא היינו דורשים את פיטוריו? יש פה מצב שאומר, לא יכול לשבת אדם שהוא שר החינוך של הילדים שלנו, ולהגיד, הנה סט הדעות שלי, ואז להביע דעות חשוכות שמתאימות למאה ה-16, ולהגיד, אלה עקרונותיי. זה, בסוף, אתה שר החינוך. זה מה שאתה אומר, זה הסט הערכים והכללים שאתה מביא למערכת החינוך. אני לא מוכן שילדי ישראל יחיו תחת שר שאומר שצריך לעשות טיפולי המרה לקהילה הגאה, שאומר שמדינת אפרטהייד נראה לו רעיון בסדר גמור, ושאומר שהוא נגד שירות משותף לנשים ולגברים. מה אנחנו נגיד לכל ילדה בת 18 בתיכון שמתכוננת להתגייס לקרקל? ששר החינוך שאחראי לבית הספר שלה חושב שהיא לא צריכה להתגייס לצבא ולשרת בקרבים גברים? כן. זה, אני אומר שוב, אנשים מותר להם שיהיו להם דעות, לא כולם לגיטימיות בעיניי, אבל הוא לא יכול להיות שר החינוך, כי זה לא בקונצנזוס, זה לא לגיטימי, זה לא דעות שמישהו יכול לקבל ב-2019. יאיר לפיד, כחול לבן, תודה רבה לך על הדברים האלה, בוקר טוב. תודה יובל, בוקר טוב. טוב, סיימנו עם יאיר לפיד בענייני רפי פרץ, ורציתי כמובן לשאול אתכם בעקבות הסערה הזאת שלא יורדת מסדר היום. וטוב שכך. טוב שכך? אוקיי, מה דעתך? טוב שכך, תראה. קודם כל בעיניי יאיר לפיד ואחרים צודקים. רפי פרץ פסל את עצמו מלהיות ראוי לכהן כשר החינוך במדינת ישראל, וכדרך אגב לא רק בגלל הבעת העמדות. האיש עמד ואמר בראיון בחדשות 12, אני שלחתי תלמידים כמחנך וכמנהל לטיפולי המרה. הוא קורא לזה טיפול מקצועי. זוב, בוא, לא צריך לעשות מכבסת מילים. יש הבדל בין לומר, תלמיד בא אליי מאוד מבולבל במצוקה, ואני שולח אותו ליועץ חינוכי ולפסיכולוג שיעזור לו עם רגעי הבלבול והמצוקה. זה אפילו החובה. זה לא טיפולי המרה. הרב פרץ ידע בדיוק על מה הוא מדבר. הוא אמר, אני מאמין בטיפולי המרה, ועשיתי את זה. אדם שבתור מחנך ומנהל שלח קטינים לטיפולים שמטרתם לשנות את הזהות המינית שלהם, זה אדם שלא ראוי א' להיות מחנך, ב' מנהל, ובוודאי שר חינוך. בעיניי, כדרך אגב, צודק אמיר פרץ, שאמר שהגיע הזמן לחוקק במדינת ישראל חוק שאוסר על טיפולים מהסוג הזה בקטינים או המלצה. היו הצעות חוק כאלה שכמובן לא עברו. דוב אלברטל, מה דעתך בכל המחלוקת הזאת שככה מעוררת שיח מאוד מאוד סוער? כן, אני חושב שהשיח הזה, או המחלוקת, כמו שאתה מגדיר אותה, היא סימפטום כללי, היא בעיה כללית פה. היו בעצם צריכים להיטפל למה שהוא אמר באותו רעיון על הערבים שהוא לא נותן להם אזרחות, וזה אפרטהייד. למה אתה חושב נטפלו בדיוק לעניין המרה, שהוא גם עניין חשוב, העניין הזה רגיש? למה? כי אנחנו כרגע בעיצומה של מערכת בחירות על שאלה של הזהות היהודית של מדינת ישראל, של שאלות של הפרדת דת ומדינה. אז כל דבר כזה, אתה רואה, כל יום פותחים את החדשות עם משהו שקשור לעניין הזה. אתמול מה שהרב אבינר אמר, היום הסיפור עם המרה. אבל אני מסכים, דווקא אני פה מסכים שרפי, שהוא ידיד נעורים שלי,
למדתי הוא ידיד של איתו יחד. לא, למדתי איתו יחד. מעולם לא הציע לי חברות. לא, בני גנץ אמר, מכיר אותו, אוהב אותו מהצבא. לא, אני למדתי איתו ביסודי וגם בבית ספר תיכון יחד. איפה? בנווה ציון, בבית וגן ובישיבת נתיב מאיר. למדנו כמה שנים יחד. הוא היה מגיע אליי הביתה גם כנער, הוא בחור חייכן, בחור טוב, הוא לא מתאים לפוליטיקה. לפוליטיקה אתה צריך common sense. אתה גם כשאתה לוקח משרד כמו משרד החינוך, אתה שר של כולם. אתה לא יכול להגיד דברים כאלה. אי אפשר להגיד דברים, לא הוא ולא סמוטריץ' על מדינת הלכה ולא D9 של מוטי יוגב. כל המפלגה הזאת, מפלגה לאומנית, שהשיח, הרטוריקה שלה הוא פשיסטי, הוא פונדמנטליסטי. זאת אומרת, אנשים מדברים שם בשפה פונדמנטליסטית, נשרוף כנסיות, הרי זה מכניסים שם את עוצמה יהודית. זה לא השיח של... זה שיח, זה כן שיח. זה כן שיח. בנצי גופשטיין, שהוא חלק מהעוצמה היהודית. הוא חלק מהמפלגה היהודית. הוא מחובק באהבה. אני מדבר על הבית היהודי. אבל זה הם, היום זה הם. היום זה הם כולם יחד. מי שהולך עם תלמידי כהנא, משולים לכהנא. תראה, אני מודאג, כי אנחנו פותחים את הבוקר ביותר מדי הסכמות. אבל אני חושב שדוב צודק בדבר אחד. יש פה פספוס ענק של התקשורת, בכך שהיא לא הפנתה את תשומת הלב הראויה לאמירה הנוספת שלו על האפרטהייד. לא, הוא דיבר על החלת הריבונות כל שטחי יהודה ושומרון. בלי לתת זכות. ואז שואלת אותו דנה וייס, תאמר לי, זה לא אפרטהייד. ואז האיש בלי למצמץ, הוא אפילו לא מנסה לתרץ. הוא אומר לה, את יודעת, המציאות הישראלית מורכבת. כדרך אגב, מי שילך לחפש בארכיונים בדרום אפריקה, ימצא הרבה מאוד דוברים של משטר האפרטהייד שמסבירים כמה המציאות בדרום אפריקה מורכבת. תראה, זו פשיטת רגל ערכית, אני מסכים עם דוב שהיא לא פחותה מעניין טיפולי ההמרה. הימין הישראלי מאוד מאוד מגמגם מה יקרה עם הפלסטינאים אחרי סיפוח, אבל העמדות שרפי פרץ השמיע, אלה העמדות של איתמר בן גביר ומיכאל בן ארי, וזה שהוא אומר אותם עם חיוך רחב, לא משנה את מהות הדברים. רפי פרץ בא ואמר שהוא נגד הערכים הדמוקרטיים הבסיסיים ביותר. להכיל ריבונות ולא לתת זכות הצבעה. כל המפלגה עם כזאת, כן. אני שמעתי אותך מתבטא בנושא המחאה של בני העדה האתיופית. וההפגנות שיש עכשיו. קודם כל, אתה מקבל את כל מה שאתה רואה בימים האחרונים? אתה מבין את המצוקה הזאת? מאיפה זה מגיע? אני ודאי מבין, כי צריכה להיות אמפתיה לכל אדם באשר הוא, בלי קשר לצבע עורו. בוודאי. אבל יש לי בעיה גדולה עם העדה האתיופית בפני עצמה. זאת אומרת, אני הייתי משמיע מחר אחרת. הם ספק יהודים. מי אמר? האתיופים הם ספק יהודים. מי אמר? מאיזה בחינה? כל גדולי ישראל. מי? הרב עובדיה יוסף? היחיד. היחיד, הבנתי. רב משה פיינשטיין, הרב אלישיב. אתה מבין למה המחאה מוצדקת? לא, מה מושבחה? מה זה? מעלים פה 140,000 איש ספק יהודי. אנשים שנאמנים למסורת ישראל הרבה יותר ישראל העלתה אותם, ונתנה להם אזרחות, והכירה ביהדותם. למה אנחנו צריכים לבוא ולהגיד היום, ספק אם הם יהודים, ספק אם לא יהודים? למה? כי הבעיה היא לא... אתה יכול להגיד את זה גם ליוצאי ברית המועצות. ישראל לא יחליטו מי הוא יהודי בשביל מדינת ישראל. אל תיתן להם עלייה בבית כנסת שלך. רגע, זה לא בעיה של עלייה. הבעיה הקשה עם יהדות אתיופיה היא לא השיטור יתר, זו גם בעיה. אני מסכים שצריך, גם אם הם לא יהודים, צריך לתת להם את כל הזכויות ולכבד אותם. בוודאי, כל אדם. לא זו הבעיה. הבעיה היא, ופה אנחנו נכנסים לעניין הדת במדינה עוד פעם. יש פה בעיה במדינת ישראל, יש תהליך. תראה, זה התחיל עם לוסי אריש שמתחתנת עם יהודי, ואני קורא מפה ללוסי אריש לצאת מהרחם של העם היהודי. לצאת מהרחם של העם היהודי. תצלנה האוזניים, תקשיב, אני רוצה לומר לך, פשוט תצלנה האוזניים. קודם כל תצלנה. תצלנה, סליחה. לא משנה, לא, גם יש איזה שתי ורסיות. אפשר גם ככה וגם ככה. בוא, אני רוצה לומר לך... אתה לא מסכים איתי? אתה מעודד נישואי תערובת? אני אמור מהדברים שלך לגבי האתיופים, תקשיב. אתה מעודד פה התבוללות? בוא נדבר הוא מעודד התבוללות. לא אכפת לו להבין. אנחנו כבר 30 מדינה יהודית. הרב פיינשטיין, זכר צדיק לברכה, לא יקבע בשביל מדינת ישראל מי הוא יהודי, לא. הכנסת ועם ישראל, חד משמעית. עכשיו יש לי הצעה, לפני שחברנו דוב מדבר על היהדות של האתיופים, אני מציע שכל האדמו"רים ייגשו לבדיקות DNA לגילוי יהדות, ואחרי זה נצעיד את כל חברי הכנסת החרדים, ואחרי זה את הפובליציסטים החרדים. אני רוצה לומר לך משהו, אני רוצה לומר לך משהו. לי אין ספק שקהילת ביתא ישראל שמרה על יהדותה הרבה יותר טוב מיהדות אשכנז שהרב דוב כאן מייצג. ואני מציע את ההצעה הבאה. איזה שמרה? מה הם באו לפה? כל מי שמטל... לא תנ"ך, לא משנה, לא גמרא, לא הלכה, לא כלום. ודאי שלא. תקשיב, מדובר... הם באו עם כלום. הם באו עם כלום? איזה שמרו יהדות? הם באו עם כלום. בכלל הם לא יהודים. קהילה ששמרה על המסורות העתיקות ביותר של העם היהודי. לא, זה בדיוק העניין.
לא שמרו על היהדות שלהם. המסורות העתיקות ביותר של העם היהודי, ואני חוזר על האמירה, תקשיב, אני מציע שכל מי שמעז להטיל ספק ביהדותם של יהודי אתיופיה מבית ישראל, ייגש ויעשה בדיקת DNA, ואין לי ספק שמה שיוכח... זה דרישה, בקשה רצינית, או שזה... אני אומר לך למה זה דרישה רצינית. או שזה סוג של פרובוקציה, בוא נעשה את זה גם לאדמו"רים אני אומר לך למה. בתי הדין הרבניים היום במדינת ישראל מעיזים לשלוח אנשים לבדיקות DNA. עכשיו, את מי הם שולחים? הם שולחים שתי אוכלוסיות, או את העולים מחבר המדינות, או את יהודי אתיופיה. אז אני מציע, וזו לא פרובוקציה, שכל דיין שמעז לשלוח אנשים לבדיקת DNA... אנחנו יודעים שיש בדיקות DNA כלפי עולים מחבר המדינות. אז אני חוזר על ההצעה שלי. אני מציע שכל דיין בבית דין רבני שמעז לשלוח אדם שמתדיין לפניו לבדיקות גנטיות, יעבור בעצמו בדיקות גנטיות, ואז אנחנו נגלה דברים מאוד מאוד מוזרים על המוצא של כל מיני אנשים, ואתה יודע למה? מכיוון שאם כולנו נעשה בדיקות DNA, ואם השאלה של יהדות נקבעת על פי בדיקות DNA, ואני כבר לא רוצה לומר מי הציע שענייני יהדות יקבעו על ידי עניינים גזעיים מדעיים כביכול, אז כולנו נימצא באותה סירה. יהודי אתיופיה, גם אם אתם לא מכירים בהם כיהודים, דעתכם לא חשובה. מדינת העם לא חשובה. מיליון איש לא התחתנו איתם פה. שלא יתחתנו, אל תיתן להם עלייה ושלא יתחתנו איתם. זו טרגדיה. הבעיה היא שיטור יתר. הבעיה שאתה הבאת 150,000 ספק יהודים פלוס 300,000 הטרגדיה היא שנתנו למיעוט קטן בעם היהודי לקבוע בשביל כולנו מי הוא יהודי. מכירה ביהדותם, אתה בא. היא לא מכירה. בוודאי שהיא מכירה. מי זה מדינת ישראל? שמעת, מי זה מדינת ישראל? רגע, יושב לידי, כן, הרב קריב, יושב לידי. וכשאני אומר שלוסי אריש היא צריכה לצאת מהרחם של העם היהודי... זה נשמע נורא, אני חייב להגיד לך, אתה נשמע נורא. אבל שנייה, דיברת על כל מיני... טוב, אבל בואו נעשה, אז רגע, שנייה. בוא תן לי לגמור הקשר. לא, אז אני אתן לך, כי פשוט יש לנו אורח נוסף, אנחנו רוצים להגיד בוקר טוב ליושב ראש סיעת ישראל ביתנו, חבר הכנסת עודד פורר. אהלן, בוקר טוב. בוקר טוב, אנחנו ככה ממש בעיצומו של ויכוח סוער בענייני דת ומדינה, זה אולי הטיקט המרכזי של אביגדור ליברמן בבחירות האלו. אני רוצה לשאול אותך, קודם כל לגבי ההסכמים הקואליציוניים שנחשפנו אליהם אתמול בעקבות פרסום בכאן, בעצם הסכמים קואליציוניים בין הליכוד לבין המפלגות החרדיות ומפלגות הימין. אתם תוקפים את ההסכמים הקואליציוניים האלה, אבל אני שואל אותך, גם אתם הרי הייתם שם. אז א', אני מזכיר לך שאחת הדרישות שלנו הייתה שיראו לנו הסכמים חתומים כל זמן שהם מדברים איתנו ולפני שנותנים לנו לחתום. אף אחד לא הראה את ההסכמים האלה ולא סתם. אתה מגלה מההסכמים האלה שפשוט שברו את הסטטוס קוו לחלוטין. כשמדינה מעבירה סמכויות של שרים לסמכות של רבנים, המשמעות היא מדינת הלכה. זה בדיוק מה שחששנו ממנו. מה שאתם רואים שם זה רק קצה הקרחון. אני יודע גם מה היו הדרישות התקציביות וההבטחות התקציביות לפחות שניתנו לסיעות החרדיות. ואתה יודע, בסוף אי אפשר לרמות את כולם כל הזמן. האמת הזו יוצאת לאור ומבינים שההתעקשות שלנו גם על חוק הגיוס וגם על מניעת מדינת הלכה הייתה נכונה במקומה, ואתה יודע מה? אני חושב שאביגדור ליברמן הציל את מדינת ישראל מלהפוך למדינת עולם שלישי, לא פחות. אז רגע, אז אני רוצה לשאול אותך, האם אתה נחשפת לפרטים האלה, על ההסכמים הקואליציוניים אתמול כשזה פורסם, או אתה ידעת את הדברים האלה כשהיית שם כחלק מאותו צוות שניהל משא ומתן עם נתניהו ועם הליכוד? אז אנחנו לא ידענו ולא הציגו בפנינו בשום שלב את הדרישות של החרדים, למרות הדרישות שלנו, ואחד החששות שלנו היה העובדה שלא מציגים בפנינו. כי הרי אם לא היה מה להסתיר, אז מציגים בפניך את כל התמונה כולה. אבל ברגע שאתה מבקש לראות את הדרישות של הסיעות החרדיות, ואומרים לך, אנחנו עוד לא נראה לך, ואנחנו עוד לא נראה לך, אתה מבין מה מצפה לך בדקה ה-90. אבל צריך להבין, ההסכם הזה נחתם בזמן שנתניהו מבטיח לאבי גבאי ולמפלגת העבודה חבילה של תיקים כדי להכניס אותם לממשלתו, ובדרך גם מוכר את מדינת ישראל להפוך אותה למדינת הלכה. אתה יודע, כל המשא ומתן שהוא ניהל אותו איתנו, ואמרתי את זה לא פעם גם אצלך, שהוא לא ניהל אותו בתום לב, אתה רואה היום בדיוק עד כמה לא היה פה תום לב, כי אנחנו לא היינו יכולים להיכנס לשום ממשלה שחותמת על המסמכים האלה. תגיד, איך תשבו עם בנימין נתניהו, אם הוא יקים את הממשלה הבאה, איך תשבו איתו בממשלה ביחד? השאלה היא עוד פעם לא בנימין נתניהו כן או בנימין נתניהו לא, השאלה היא איזה ממשלה. הרי ברור לך לחלוטין שממשלה שתורכב מהליכוד, ישראל ביתנו וכחול לבן, תהיה ממשלה שונה לחלוטין מממשלה שבה ליצמן, דרעי, גפני וסמוטריץ' מחזיקים את נתניהו. ואם זאת תהיה רק ממשלת ימין חרדים? אז אנחנו הודענו שאנחנו לא נשב בממשלה עם המפלגות החרדיות מהסיבה הפשוטה, לא כי הן פסולות,
אלא כי הגיע הזמן לשים רגע קו אדום לדרישות של המפלגות החרדיות, לשנות קצת את השיח במדינת ישראל וגם להתמודד עם הבור התקציבי הבלתי נתפס שיש היום במדינת ישראל. אנחנו כדי לחסות גירעון של 40 ו-50 מיליארד שקל, לא נוכל לעשות תקציב ששותפות לו ש"ס ויהדות התורה, כי אנחנו יודעים בדיוק איך נראה תקציב כשאין שותפות, ולאן צריכים לעבור מיליארדי שקלים, שלא רק שלא מועילים לצמיחה, בוודאי שגם לא מעודדים תעסוקה ויציאה לעבודה של ציבורים גדולים במדינת ישראל. אני מבקש לשאול אותך על קודמך בתפקיד, יושב ראש סיעת ישראל ביתנו רוברט אילטוב, שעבר והביע תמיכה בליכוד. זו פגיעה בכנף של הקמפיין בבחירות שלכם? קודם כל אני לא שמעתי את רוברט מתבטא בעניין. אני אשמח, אם אשמע אותו מתבטא, אני מניח שדיברת איתו, שאלת אותו. לא, הוא לא נמצא בארץ, לפחות למיטב ידיעתי, ולכן אני אומר לך כך, אני יודע מה רוברט חושב על ממשלת נתניהו, אני יודע מה הוא אמר ביום שפיזרו את הכנסת לגבי מדיניות, גם הביטחון וגם המדיניות הכלכלית, גם לגבי זה שנתניהו מחר למפלגות החרדיות את כל מה שיכול היה למכור, גם בממשלה הקודמת. התמודדנו יחד איתו אל מול הפרת הסטטוס קוו וההסכמים הקואליציוניים של נתניהו, כשהוא ניסה להעביר את חוק יסוד לימוד התורה, כשהוא ניסה להעביר חוק גיוס שונה לחלוטין מחוק הגיוס שעליו התעקש. רגע, אבל הוא חבר, הוא עבר להיות יועץ במטה הבחירות של הליכוד? אני לא, עוד פעם, אני לא שמעתי את העניין הזה באופן רשמי, אני אשמח להתייחס לזה כשזה יהיה, אם זה יהיה פורמלי, אבל ברור לחלוטין, עוד פעם, שכל הספין הזה של נתניהו, בסך הכל בניסיון להסיט את תשומת הלב מהחשיפות של אותם הסכמים ואותן הבטחות שהוא נתן לחרדים. יותר מזה אני אגיד לך, יובל, גם כשאני מסתכל על רשימת הפעילים שכאילו הוא כינס אתמול, הוא כינס חבורה של פעילים שכבר מזמן נמצאים בליכוד. זהו, על זה בדיוק אני רוצה לשאול אותך, ואני רוצה להשמיע לך, אם אפשר אצלנו, רוצה להשמיע לך את הדברים שאמר אתמול בנימין נתניהו, כשהוא כינס 25 פעילים של ישראל ביתנו לשעבר, ובוא נשמע מה הוא אומר על יושב ראש המפלגה שלך אביגדור. אין לנו את זה, אבל בוא נצטט את הדברים שאמר בנימין נתניהו. במשך שנים העברנו את האחריות לליברמן, אבל ליברמן לא עשה כלום, הוא רק סיסמאות, מילה זו מילה ואפס מעשים. כך אומר נתניהו על ליברמן. אז קודם כל למהות, בואו נבחן דבר אחד. ב8 חודשים האחרונים משרד הקליטה מוחזק בידי הליכוד, הוא החליף כבר 3 שרים, ראש הממשלה, יריב לוין ועכשיו יואב גלנט. בתקופה הזו קוצצו התקציבים לרשויות המקומיות בתחומי עלייה וקליטה בקרוב ל-50%. העשייה שלנו במשרד העלייה והקליטה, שאני לא צריך לפרט לך אותה, אם זה בניית יחידות דיור לדיור הציבורי, אם זה 2 מיליארד שקל לטובת קצבאות הזקנה לקשישים, מוכחת בשטח, והראיה היא 20 שנה שישראל ביתנו זוכה לתמיכה רחבה. כן, אתה יודע, הוא אמר אתמול בלה בלה על ליברמן. הוא הציג אתמול חבורה של אנשים, מחפשי עבודה, שקיבלו הבטחות כאלה ואחרות, אבל הם קיבלו, אתה יודע, הם כבר נמצאים מחוץ למערכת שלנו למעלה משנה, זה אנשים שהתמודדו נגד ישראל ביתנו גם בבחירות המוניציפליות, שהיו לפני הבחירות הקודמות. אנחנו מכירים ויודעים בדיוק את השיטות של נתניהו כשהוא נכנס להיסטריה, וההיסטריה על פניו ברורה. הוא רואה את המנדטים ואת המצביעים עוברים מהליכוד לישראל ביתנו כי הם מחפשים מפלגה ימנית, חילונית, ליברלית, שמדברת על מה שז'בוטינסקי דיבר עליו. היום, אם אתה שומע ואתה קורא את ההסכמים שחתם עליהם בנימין נתניהו, ברור לך לחלוטין שזה מה שמדבר עליו ליצמן. אז הם מעדיפים להיות במפלגה של ישראל ביתנו ולא במפלגה של ליצמן. הליכוד אומנם בראשות נתניהו, אבל מי שמנהל שם את העניינים זה בוודאי סגן השר ליצמן. יושב ראש סיעת ישראל ביתנו, חבר הכנסת עודד פורר, תודה רבה לך על הדברים האלה. בוקר טוב. תודה, יום טוב. חברים, שאתם שומעים את השיח הזה של דת ומדינה והתנאים האלה של ליברמן, להקים ממשלת אחדות בלי החרדים, הרב דוב הלברטל, מה אתה חושב? אני חושב כך, אני חושב אחת משתיים. או שיוחלט ללכת לתהליך, ואולי זה מה שגם קורה, של הפרדת דת ומדינה. וזה רעיון מעניין. אגב, אני כתבתי באופן שמצדד לאפשרות הזאת. דעותיך מצד אחד, קיצוניות מצד אחד, לא, ממש לא, העניינים הם מורכבים, יש לנו תמיד 60 שניות לומר משהו, זה שיחות של שעה וחצי, אבל זה מצד אחד. מצד שני, יש פה תהליך אחר, שאני כן מוטרד ממנו, וזה תהליך כפול.
ראשית, מבחינת, שוב, סליחה שאני מזכיר שוב את לוסי, אבל זה לא רק לוסי אריש. הבת של צביקה פיק שמתחתנת עם במאי גוי. כן. או אותה דוגמנית שמתחתנת עם סרחיו רוברטו, נדמה לי, מברצלונה, כך קראו לו לשחקן. רגע. בארצות הברית יש לך קהילה יהודית שלמה. עומדת כאן, וגם הוא ביניהם, מדינה שלמה שמוחה כף לתופעות האלה. ויש פנתיאון שלם של מתפתח של אנשים שבעצם מחלנים את המדינה. את יודע, שמות כמו רון קובי, כמו שמע כהן, כמו רוגל אלפר בעיתונות, כמו אותה משנה דינה זילברג ליועץ המשפטי לממשלה. אבל בוא, אני מנסה להחזיר אותך דווקא. אני מדבר על זה, יש פה תופעה חמורה לדעתי, מצד אחד. של הכלנה של ניסיון בעצם להביא את העם היהודי אל מחוזות שהוא מעולם לא היה בהם, של התבוללות, של ניכור כמו אותם כל השמות שהזכרתי של העם היהודי. לכן יש כאן שתי ברירות. או ללכת באמת על הפרדת דת ומדינה, ואז לדעתי תהיה ריאקציה גם של הציבור החילוני. כי מה הוא יגיד? הוא יגיד, רגע, עכשיו נותנים לי לעשות הכל. תחבורה ציבורית בשבת, גיור רפורמי מטעמו של מנכ"לת הרפורמית. אז תהיה ריאקציה שתגיד, מה יהיה איתנו? אנחנו לא נשאר יהודים, מוכרחים לעשות כאן משהו שכן ישמר אותנו. כן. זה מצד אחד. וההצעה השנייה? או הצעה שנייה, זה ללכת עם החרדים, ללכת לכיוון של סטטוס קוו, לא מדינת הלכה, אתם מלכים עלינו אימים. אף פעם חרדי לא הוציא מהפה, אני מסכים איתך, את הדתיים הלאומיים, גם בגלל שהם לאומניים וגם בגלל שהם פונדמנטליסטים, צריך להוציא מהמפה הפוליטית. בוא נאפשר א', קורה דבר מעניין וחיובי. מערכת הבחירות הזו, וזו תרומה גדולה של ליברמן, הפכה להיות מערכת בחירות על דת ומדינה. אם היינו אומרים לפני חצי שנה למישהו מהפרשנים הפוליטיים, שבעצם הסוגיות הגדולות של הקמפיין הזה הם דת ומדינה, היו צוחקים עלינו, וזה דבר... זה התוקף של הנושא הזה, הוא קצר מועד, מה שנקרא. זה לא משנה. מספיק מבצע אחד בעזה, וחוזרים לסדר יום המוכר והשגרתי. זה נכון, מה לעשות, החיים או הביטחון חזק מכל נושא אחר, אבל זה חשוב לומר, הציבור הישראלי רוצה לעסוק בענייני דת ומדינה, והוא מרגיש שהסוגיה הזאת היא מאוד מאוד מהותית. עכשיו אני אומר לחברי דוב, לא לוסי אריש צריכה לצאת מהרחם של העם היהודי, אתה צריך לצאת מהרחם של לוסי אריש. אחד ההישגים הגדולים של הציונות, הוא שבנינו כאן מדינה שיש בה רוב יהודי. רגע, אתה לא מגנה את הניסויים האלה? תקשיב, בוא, אז אני אומר לך. לא, הוא לא מגנה, הוא אומר לך. זה לא יאומן, לא יאומן. יושב פה מישהו שמתיימר להיות רב רפורמי. לא יאומן, בוא אני אומר לך. שמתחתנים עם לא יהודיות, לא יאומן. אבל זה, דוב, אתה לא מגנה. דוב, בוא אני אומר לך. אתה מדבר על אז הנה, אז תן לי, אני אומר לך מה. אתה תומך אני אומר לך, אני תומך בזה שאנשים יפעלו על פי צו מצפונם. ניצחה הציונות בכך שהיא אמרה, כדי להבטיח את המשכיות העם היהודי, צריך מקום שבו יהיה רוב יהודי. ובמדינה שבה יש 7 מיליון יהודים, אפשר גם לחיות עם זה שיחידים בוחרים לקשור את חייהם עם אנשים שהם איתה שום תהליך. תעזוב, אתה יודע מי השם הכי גדול בהתבוללות? הממסד הרבני שלא מאפשר ל500,000 עולים מברית המועצות להתגייר. אם אכפת לכם מחתונות יהודיות, אז תאפשרו ל500,000 עולים מברית המועצות. הם רוצים. אתם סגרתם את שערי העם היהודי. הרבנים הראשיים של מדינת ישראל הם המחוללים הכי גדולים של ההתבוללות. הרב גלעד קריב והרב דב אלברטל, תקשיבו, הנושא הזה של דת ומדינה, האולפן הזה מכיר מאוד את הרוחות הסוערות סביב הנושאים האלה. אנחנו חייבים לסיים. תודה רבה לכם שהייתם איתנו, גלעד קריב ודוב אלברטל. תודה רבה לכם שהייתם איתנו בבוקר טוב כנסת. תודה רבה לתמי שמע שסייעה לנו בשפת הסימנים. אתם כמובן מוזמנים להישאר ולצפות בשאר התוכניות של ערוץ כנסת. תודה רבה, להתראות ובוקר טוב.